מה אתה אומר? להבין מה העניין של צרות שבאות בצרות, או דברים טובים שבאים ביחד, תקופות טובות, מה שמאפיין תקופה טובה, אינרציה שמביאה דברים מאותו סוג. אבל ענית על התשובה בתוך השאלה. כי האינרציה היא זו שאחראית לזה שיש צרות בצרורות או דברים טובים ברצף. האינרציה היא איך שאחראית לזה. אז מה זה האינרציה הזאת? זה לא יכול להיות אינרציה, כי אם זה אינרציה, למה זה נפסק פתאום? למה זה פתאום מחליף מגמה? כן. למה דווקא ב... יש לסוף, אבל לפני זה לא היה, ולמה זה נגמר? טוב, טוב, טוב. מה אתה בעצם רוצה לדעת? טוב, בוא נלך כבר לתשובה. התשובה היא כזאת, תקשיב. מאוד פשוט. אם המציאות היא כרצונך, זה טוב. אם היא לא כרצונך, זה רע. יש לך הרבה מאוד רצונות. לפעמים המציאות כרצונך, לפעמים היא לא כרצונך. אם באופן אקראי, סיבתי, מסיבה כלשהי, תלוי למה דברים קורים. אם הרבה דברים ברצף זה כרצונך, אתה אומר, וואלה, הכל קורה כרצוני. אם הרבה דברים לא כרצונך, אתה אומר, וואלה, הרבה דברים לא כרצוני. זה כל הסיפור. ולמה לפעמים זה כרצונך ולפעמים זה לא כרצונך? עכשיו צריך להתחיל לחקור למה דברים קורים, מי אחראי על הרצון שלך, מי אחראי על המציאות, כל הדברים האלה. סבבה. אלא מה, שאם יש רצף של דברים כרצונך, זה נקרא רצף של דברים טובים, אם זה רצף דברים נגד רצונך, זה נקרא צרות בצרורות, זה כל הסיפור. לא, אבל יש פה שאלה אחרת של... אתה מתכוון לומר שלך כרגע... האם הרצף הוא סיבתי או אקראי? למה זה בא פתאום ברצף? אבל זו שאלה אחרת, אבל. זאת השאלה. מה אתה שואל? זאת השאלה. מה השאלה? מה המאפיין? מה מהות העניין של... שלפעמים אתה רוצה את זה ולפעמים אתה לא רוצה את זה, ואם זה רצף של דברים שאתה רוצה זה טוב, אם זה לא, זה רע. אז למה בחוויה שלי נראה לפעמים ש... שיש סדר לדברים שהם באים בקבוצות, שדבר גורר דבר מאותו סוג? מאותו סיבה, גם יש לך לפעמים תחושה שזה לא קורה בקבוצות, שזה לא מאותו סוג, רק לפעמים זה באופן אקראי, הכל טוב, פתאום משהו נדפק, נכון? או לפעמים הכל רע, ופתאום משהו טוב, נכון? אז מה המסקנה? שזה סתם נראה לי. נכון. סתם נראה לי, זה לא קיים. אתה משייך את זה. או שאולי יש סדר בהכל, וגם כשקורה משהו רע בתוך דבר טוב, גם זה בצורה מסודרת. ודווקא הדבר הרע הזה קרה בתוך כל הדברים הטובים. גם זה יכול. יכול להיות שהכל סיבתי, יכול להיות שהכל אקראי. נכון? והאמת האמת? ומה אין הרדל סיבתי לאקראי? האמת האמת, שאין הבדל סיבתי לאקראי. ויש עוד תשובה. תכלס, באמת אין את זה. אני לא מקבל את זה. אתה אמרת אבל שזה או אקראי 100% או שזה סיבתי 100%. לא, יש עוד אפשרות, שזה חצי אקראי, חצי סיבתי. זה מה שאני חושב שלך. אבל אני חושב שלך. אבל השאלה היא... מה זה אומר? נגיד שזה 50% אקראי ו-50% סיבתי. השאלה האם זה שזה 50% אקראי וחצי 50% סיבתי, האם האחוזים האלה זה עצמו אקראי או סיבתי? נגיד שזה 70% אקראי ו-30% סיבתי. רגע, והמינון הספציפי הזה הוא אקראי או סיבתי? מה ההבדל בין אקראיות לסיבתיות בכלל? תחקור ודרך זה תגלה מה שתגלה. הוא אומר שאין הבדל. מסקנה, שאין הבדל. טוב, קיבלת תשובה לשאלה? לא, נכנסת לשאלות אחרות. אז בוא נתעמק, מה אתה מנסה להבין? אפשר לקחת דוגמה של קובייה. כן, זה. אני רוצה לקחת את המושג צרות באות בצרות, יש משפט כזה. נכון. לפעמים אני חווה שזה ככה. נכון. הגדרה שלו זה אולי מה שחווה. חברים, מה נסגר לכם? אתה דבר, נו. עכשיו אני רוצה להבין אם זה באמת ככה, אם סתם נראה לי שזה תשובה, ככה. תשובה, תשובה, תשובה. גם וגם. מהיבט מסוים זה באמת ככה, מהיבט אחר זה בכלל לא ככה. מהיבט מסוים זה ככה, מהיבט אחר זה לא ככה. האם זה באמת ככה? לא. האם זה גם ככה? זו המחוזת יש למשפט הזה. זהו. לא, אז אני רוצה לקחת את ההיבט שזה כן ככה. כן. להיכנס פנימה. אוקיי, אז מהצד שצרות באות בצרות, אז מה השאלה? תשובה, זה לא תמיד ככה. אז מה השאלה? שזה כן ככה, מה עושה את זה? אלוהים עושה את זה, אני עושה את זה, זה חוק טבע, זה חיצוני לי. מה ההגדרה של צרות באות בצרות? אתה אומר, הוא שאמר שצרות באות בצרות, מה הוא התכוון לומר? שאלוהים מתכנן את זה שהצרות באות בצרות, או שבאופן אקראי צרות באות בצרות, נכון?
תשובה, זה שאלה אחרת, שהוא אמר צרות באות בצרות, הוא תיאר מצב. מה גורם למצב? זה שאלה שמישהו צריך לשאול מישהו אחר, זה לא קשור לפתגם עצמו. אבל זה פשוט נראה עוד צורה של משהו שרואים בפיזיקה ובכל מקום, של חוק האנרציה פשוט. מה זה חוק האנרציה? של משהו שהוא בתנועה, והוא... יש לו מומנטום מסוים. יאללה, זה התנועה. לא חוק האנרציה. אם היה רק אנרציה, לא היה שינוי. אם הכל היה על אותו זה, אז איך משתנים דברים? אנרציה מתחילה, אנרציה נגמרת. אז עזוב אותי עכשיו לחוק האנרציה, תמשיך על הצרות והצרורות. מה השאלה? זאת השאלה, אתה אין שום דרך להסביר את השאלה בלי החוק האנרציה. כי אם אין שום דרך להסביר את השאלה בלי חוק האנרציה, מה אנחנו נצטרך לעשות? להבין מהו חוק האנרציה. נכון. אז מהו חוק האנרציה? בעיניך כרגע. תגדיר. שמשהו דוחף משהו, דוחף משהו, דוחף משהו. אבל ככה זה תמיד עובד, סיבה גורר לתוצאה. זה אנחנו יודעים את זה. חוק הסיבתיות, שסיבה יש לו תוצאה, זה אפילו לא חוק. כל דבר יש לו סיבה, מבית מסוים כל דבר הוא סיבת עצמו, מבית אחר כל דבר הוא ניגר מה קודם. אוקיי. אוקיי, אז מה השאלה? מה הסיבה? יש לי שאלה. לא, אולי זאת השאלה. מה השאלה? לא הבנתי. צריך לחשוב מה השאלה. אוקיי. זה פשוט תחושת... לי יש משהו קצר. על זה? אני שואל האם יש אופציה כשצרות בו צורות. אז תמתין. ואני מזהה את זה, שאופה נהיה לתקופה הזאת. אני יכול פשוט להפסיק את זה, לעבור. כן. אם אני עושה את זה. כן, אני אגיד לך מה לעשות. אוקיי. הצרות באות בצורות כי פה לא בא לך על מה שקורה. כשאתה יש הצרות באות בצורות, אני רגע, מה המחויב? שאני חייב שהמציאות תהיה כרצוני, שאני חייב להרגיש טוב, שאני חייב, תלך לבסיס כזה, שהוא תוציא את הצ'יפ, נגיד לדוגמה שאתה רואה שהמחשב מתחיל להשתגע. זה, מה אתה סולח לחשמל? מנתק, זה הכל. הבנת? זאת אומרת, מה מחויב לי? מה אני בטוח? שאני רוצה, בוא נוריד את זה, ואז הצורות לא יכולות לבוא, סגרת, שמת את האצבע בסכר, זהו, לא יוצא מים. אבל אולי יש דרך להפוך את זה לאנרציה לכיוון השני. גם זה יש דרך להפוך את זה. יש דרך. תתחיל לרצות את מה שקורה. איך? תתחיל לראות את היתרונות שיש בכל דבר, ואז תרצה את מה שקורה. רגע, אני אשאל אותך שאלה אחרת. אז תגיד, אם יש שם רטון? על זה? כן. מה השאלה? למה צרות באות בצרורות? האם צרות באות בצרורות? כשהן באות בצרורות, למה הן באות בצרורות? מה ההגדרה של באות בצורות? נגיד שאתה מרגיש שהן באות בצורות. למה אתה מרגיש שהן באות בצורות? כי יש לך זיכרון קצר, ואתה לא זוכר שהיה גם תקופה שהן לא באו בצורות, והיה גם תקופה שזה לא קשור לצורות, רק נראה לך כרגע שבצורות. אבל האם זה שבא עכשיו צרה, זה מגדיל את הסיכוי שאתה בא אחר כך בצרה? מבית מסוים, כן, מבית מסוים. באופן אובייקטיבי? אין, זה לא משנה. הוא בעצם שואל האם רצף אקראי הוא סיבתי. הוא שאל, אם אתה רואה שהולך לך כל היום גרוע, האם אותו ממלא לא אותו או לא? תשובה, בבית מסוים, הכל הולך לך על הפנים, מה הסיכוי שבדיוק הלא שאתה מלא? לך, תראה, הכל על הפנים, הסתברותית עתיד, צריך לרדת גשם מתישהו, נכון? אז הנה, עכשיו זה הזמן. בוא נגיד, שאתה רואה את הבורסה יורדת, עכשיו הזמן לקנות או למכור. תלוי, אתה אומר, אם היא ירדה כבר כל כך הרבה זמן, היא חייבת לעלות, מצד שני, אבל היא יורדת. תבין, אתה לא יודע מה להחליט. זה לא בדיוק אותו דבר. זה דומה, אני יודע שזה לא אותו דבר, כי זה תלוי בגורמים אחרים. בהנחה שאין לך גורמים אחרים. אתה רואה רצף של ירידות, מה זה אומר? שזה בדרך למטה או שזה בדרך למעלה? איך תדע? רק אחרי הפעולה. לפני הפעולה אתה לא יכול לדעת. אבל בקיצור, איך נגרמות צרות? אה? אבל גם זה סוג של נגרמות צרות. הבנו.